הבנתי קיוב, ואנחנו באנבוקסינג שהיא סמארט וואץ', הסמארט וואץ' שהיא חברה BLKU B8, וזה אנבוקסינג, אז בואו נפתח. אוקיי, בקופסה זה נראה ככה, זה שקית כזאת, סמארט וואץ'. שזה הסמארט וואץ' בעיקרון, אני בחרתי לעשות פה שחור כמו שאתם רואים, שחור, אז זה כזה, אני אגיד אותו עכשיו, אני אחבר סרטון שאני עושה סיכום, עובד טוב, ובואו נראה מה יש בעלילה. אוקיי, אז זה ככה נראה פה כזה. והנה יש פה מתן בלי ראש, אבל כן, ודף אורות שיכולים להשתמש. אני רואה שהבנתם, מקווה שאתם בסרטון, ואני אחזור לכם בסיכום. אם הגעתם הכי כסף לסרטון הזה, אז בטח אתם יודעים שאנחנו הגענו לסיכום הסמארט וואץ'. קודם כל אני חייב להגיד לכם שאני ממש נהנה מהסמארט וואץ' הזה. זה ממש נוח, אני מציינת את כל הסרטונים הזה באותו יום. אני אומר שאני נהנה מזה וכבר יש לי את זה היום, יש לי את זה רק. אז זה רצועה ספורטיבית, מאוד נוחה. ממש נוח, אני ממש נהנה מזה. ממש נופלת, אבל ממש נהנה מזה. בקיצור, מקווה שנהנתם ויאללה, ביי! ביי חברים, מקווה שנהנתם. תנו סאב, תנו לייק ויאללה, ביי!